טוב, אז ברוכים הבאים לפרק מיוחד ומרגש שמוקדש לפאפי, אבא שלנו, ויקטור יופה. אז אבא שלנו חוגג 80, הגיע לגבורות, והוא אדם מאוד מיוחד, איש של אנשים עם לב ענק, סיפור חיים מרתק שעבר בין ארגנטינה לישראל, בין הקהילה החמה של ארגנטינה לבין הקיבוץ. אנחנו פה היום כדי לשמוע, לשמר ולהעביר הלאה לדורות הבאים את הסיפור המיוחד שלו. אנחנו מתרגשים מאוד להיות כאן איתך, אבא. ולשמוע את הזיכרונות, את ההחלטות, את הרגעים הקשים והשמחים, וכל מה שעיצב אותך עד לרגע הזה. אז מאיפה להתחיל? ישר מההתחלה. אוקיי. איפה נולדת וגדלת, ואיך המשפחה הגיעה דווקא לאזור הזה בארגנטינה? נולדתי בבואנוס איירס, בפברואר, 2 לפברואר 46. גרנו באזור של הרבה יהודים, ועד שהייתי בן שנה. בגיל שנה, הוריי חיפשו פרנסה, ואז עברו לשכונה שבו גדלתי, עד שהתנסיתי עם אשתי. זאת אומרת, עד החתונה, 22 שנה. באותו רחוב, לא באותו בית. להוריי היה חנות בגדים. מכרו בגדים, לאבא שלי התעסק בתפילת בגדים, חולצות בעיקר, ואני הייתי בבית ספר יסודי, בבוקר, ממשלתי. אחרי הצהריים, הלכתי לבית ספר יהודי, אבל רק 4 כיתות, א', ב', ג', ד'. ויש סיפור, מדוע? קודם כל, הבית ספר שהלכתי, היסודי, החברים שלי היו רק יהודים. גם הבן דוד של אמא, שהיה שכן שלי, ועוד כמה חברים שלא היו שנה מעליי, מתחתיי. הסיפור, גמרנו יסודי, אבל הסיפור הוא בבית ספר היהודי. כדי להגיע לבית ספר היהודי, קודם כל נקלפנו חלוק. בבוקר היה חלוק לבן, וכולם. הבית ספר היה רק של בנים, אין בנות. אחרי הצהריים הלכתי לבית ספר יהודי עם חלוק כחול. בנים בנות ביחד, והיה כתוב בכיס של החלוק, בספר תל אביב. יאללה. לא, בספר תל אביב, מספר 3. אסכולה תל אביב נומרו 3, ברחוב אלגרה, עדיין קיים המבנה כבית ספר, ולומד בו הבן של האחיינית של אמא. המבנה קיים. אבל בואו נדבר על הסיפור שלי. כדי להגיע לבית ספר, אין אוטובוסים. זה תקופה אחרת. בבוקר הלכתי לבית ספר יסודי, עם חברים מהשכונה, 4 רחובות, כל רחוב 100 מטר, עברנו את הצומת, הגענו לבית ספר. באתי הביתה, אכלתי צהריים, כמובן אמא הכינה לי צהריים, כבר היה לי אח שלי 3 שנים יותר צעיר ממני, אבל בואו סיפור אחר כך. ואז אחרי הצהריים הלכתי לבית ספר, לא הלכתי לבד, הלכתי עם כל החברים מהשכונה, מחיים הורוביץ' ז"ל, שהיה פה בארץ, גדל פה בארץ, מששת הימים, והאחות של גיסי, אחות של פבלו רוידמן, ועוד כמה ילדים, 8 רחובות. והלכנו לבית ספר כל יום, ברגל, זה כמעט קילומטר, וחזרנו וחילקנו את הילדים, א', ב', ג', ד', זה לא
חבר'ה, לא נעורים, חבר'ה מאוד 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 צעירים, וכל פעם עברנו בבית, השארנו אחד, או אספנו אחד. אבל בכיתה בד' בשכונה שגרנו, היה מקום עם המון מגרשי כדורגל, ארגנטינה משחקים כדורגל, ואז הקימו אוהל, וצילמו סרט קולנוע. ואז אני, בבוקר, כבר כל השכונה ידע שיש סרט, ויש אוהל, ויש כמו קרקס, ומצלמות וזהו. ואני בבוקר ראיתי את זה, שהלכתי לבית ספר יהודי, כולנו ראינו את זה, ואז הגעתי לבית ספר, ואחרי הצהריים, ברחתי דרך החלום לרחוב, קפצתי, והלכתי לראות איך מצלמים סרט. זה ילד בן 9-10, מה, זה משהו מעולם אחר, זה קדמה, זה בשנות ה-50 וכמה, ואז באתי הביתה. כשבאתי הביתה, לפניי, המנהלת של הבית ספר הייתה שכנה שלנו, והייתה אישה מאוד נמוכה, עם טלטלים, והיא באה הביתה וסיפרה לאבא שלי, שאני ברחתי. אז היה חנות, אני הגעתי לחנות לפי השעה, ואבא שלי אומר לי, איך היה לך? ואני שיקרתי כמובן, ואז קיבלתי פליק בפרצוף, פעם ראשונה, והוא אמר לי, זה בגלל ששיקרת. על שקר מקבלים מכות. עכשיו תקבל עונש. לא זוכר מה זה היה עונש, אבל זה אני זוכר כמו היום. אני זוכר את הצילום של הסרט, ואת הפליק של אבא. ואני ראיתי את המנהלת של הבית ספר, אני זוכר שבאתי אליה לבית ספר, וקיללתי אותה בכללה בספרדית, מפה עד השמיים, על זה שבא והלשינה. למה הלשינה? למה? בוא תספר אולי עוד על העסק של אבא, לחייתי. אמא טיפלה בחנות. חנות היה על הרחוב, הרחוב עם כל מיני חנויות, זה שכונה. בארגנטינה יש המון תושבים, מיליונים. אז ברחוב הזה, מצד אחד, הייתה מאפייה, שבו הייתי, המאפייה הייתה חלק מחיי, אני הייתי שם כל הזמן. אכלת. גם אכלתי, גם להוריי לא היו תנור. אז אמא הייתה מכינה מגש, והיינו מביאים לתנור במאפייה. וזהו. הסיפור הוא שאבא שלי היה חבר מאוד טוב של הבעל הבית. ואני אספר סיפור קצר ויצוף. החימום מים בתקופה ההיא, זה היה באלכוהול. היה דוש, והיה אלכוהול, והיה מדליקים, והיה מחמם את המים, והיו עושים דוש. הייתה תאונה, הוא נשרף, חי. בתוך השירותים, אבא שלי, קראו לו, מכיוון שהיינו שכנים, בית על בית. יש לי עוד סיפור על הבית הזה, עם אמא שלכם, ואז אבא שלי אחר כך ניהל את המאפייה, חודש, הם היו באבל, הילדים היו מאוד קטנים, הייתה אישה, ילדים קטנים, ואבא גם עשה מה שהוא עשה, אמא הייתה בחנות, וכמובן אני אכלתי המון מריאלונה. פקטורה. עכשיו, אני אספר סיפור, יש תמונה, הראיתי לביבי, בכניסה לחנות, במדרגה הראשונה יש איש, אני תמיד ישבתי שם, ותמיד היה לי קואסונים, פקטורה. אז תמיד היה לי כמה מאחורי הגב. אז הוא בא עם ההורים, אמרו לי, מה יש לך מאחורי הגב? נדה, כלום. מה זה? תוציא יד ימין, מגנית, תוציא יד שמאל,
תוציא שתי ידיים, אז ידיים. זה כמו היום, זה ילד. ואז אבא שלי אמר לי, קם. קמתי, ואז היו שם כמה פקטורה. והיה לי אסור, אבל אני הייתי כבר שממן ולא... זה בסדר, חבר'ה, אני חושב שהלחם היה טעים, הלחם הארגנטינאים, רק בגלל סיבה אחת. ואני אגיד, מקווה שזה לא מגעיל. הם היו עושים את הבצק, עם המערבל הזה, והיו מרימים אותו על החזה של הגוף, והיו מעבירים אותו כאן. והזיעה שלו, זה הביא את הטעמתו ללחם הזה. באמת, אני אמרתי, למה כל כך טעים? ההורים שלי תמיד אמרו, בגלל זה. התבלין המיוחד. ההורים של האופה או של הבעל הבית. את היום לא המאפייה, החנות של לחם במקום. אני יודע בגלל ההיכרויות שלי. שם גדלתי קולטתי, אפילו את התיכון. התיכון, הגיע הקטע שמהחנות, אבא שלי התפתח בעניין הזה של תפילה ובילדים, ואז עברנו לבית, גרנו ברחוב במספר 1953, עברנו לאותו רחוב במספר 1937, שתי חלקות, בית ענק ארוך. בסוף היה מקום שאיפה ההורים שלי שמו מכונות תפילה ומכונות ללולאות לתפילת לכפתורים. שם עבדתי. אני יודע לתפור, אני יודע לגייס חולצות, כזה כמו בחנות. אבל בבית הוא לא עושה. לא. אבל אני הכרתי את אמא שלכם, שהיא הייתה בת 14. זה אחר כך אני אספר. אז רגע, עוד לפני זה יש לנו הפתעה קטנה. יש לנו שאלה מוקלטת. וואי. נעבור אליה. למדת בשתי מסגרות. בית ספר ממשלתי וחינוך יהודי אחר הצהריים. איך זה השפיע עליך כילד? אוקיי. השפיע מזה שידעתי שאני יהודי קודם כל. בבית ספר הממשלתי, המסגרת היא מסגרת של גויים, קתולים. מה שהיה, שאנחנו היהודים לא קיבלנו חינוך קתולי, והגויים קיבלו פעם או פעמיים בשבוע חינוך על ידי כומר. אבל אנחנו היהודים לא היינו נוכחים בשיעור מכיוון שאנחנו יהודים. מה עשיתם בזמן הזה? אז הוציאו את כל היהודים של הכיתה, 3. היינו בכיתה, לפטיו, עם כדור. ושיחקנו כדורגל, רק בנים, לא היו בנות. ואז כולם כינו בנו. הם צריכים ללמוד דת, ואנחנו משחקים כדורגל. ואז אמרו, איזה יהודי, למה הוא מיוחד, למה הוא משחק כדורגל, ואני משחק לי... אז זה דבר אחד. דבר שני, אחרי הצהריים שלחתי לבית ספר היהודי, קודם כל למדתי יידיש, לא עברית. זה מה שהיה נהוג. אבל סבא שלי, אבא של אמא שלי, אני ביקרתי אותו, האיש, הסבא, החבר הכי טוב שלי בילדות, וגם שהייתי נער. אמא הכירה אותו. ואני זוכר כמו היום, הייתי בן 10-11, אצלו בבית, בימי ראשון. נפגשנו תמיד בימי ראשון, ואני ישבתי על הרגל שלו, והוא קרא עיתון, ביידיש. העיתון נקרא די פרסה. ואמרתי לו, סבא, תעמד אותי. הוא אמר לי, לא חם. אתה תקרא בעברית. אתה רואה פה במילה למטה? כתוב בעברית. תלמד עברית, מכיוון שאתה תעלה לארץ ישראל. ואוי בואי. אמא שלי הייתה נוכחת. ואז התחילו לריב. סבא שלי, החבר הכי טוב שלי, עם אמא שלי. למה אתה ממלא לו את הראש לבן שלי?
והוא אמר, זה הנכד שלי, ואני מחנך אותו שיהיה יהודי טוב בארץ ישראל. זה סיפור ארוך, וזה דבר שאני לא אשכח. זה טוב. קשר מקסים. נחזור רגע לבית ספר. אולי תספר קצת על לימודים, איזה מקצוע שאהבת. כן. למדתי בבית ספר יסודי, בבית ספר תיכון, מאוד רציתי ללמוד חשמל. ואז היו בחשמל 2 בתי ספר ברמה מאוד גבוהה. אחד מאוד רחוק, אחד קרוב. וראול ליפים ואני היינו חברים מאוד טובים, יהודי כמובן, ורצינו ביחד ללמוד חשמל. הלכנו לבית ספר הקרוב, מבחן, לא עברנו. מה לעשות? לא כולם עוברים. ואז שלחו אותנו, שנינו, לבית ספר יותר רחוק, ללמוד מה? בניית אוניות. זאת אומרת, סירות וכל הדברים האלה, בעץ. ממש לא מצא חן בעיניי. שנה שנייה, עוד פעם הלכנו למבחן, הוא עבר, אני לא עברתי. לא חשוב, זה קורה, נו מה. אני נשארתי באותו בית ספר, עוד שנה אחת, מאוד סבלתי, הנסיעה בעיקר, הנסיעה, מכיוון שהיה בבוקר תיכון, ואחרי הצהריים היה מעשי. הייתי צריך לעשות דברים בכל מיני חוגים מכניים. ובשנה השלישי כן עברתי מבחן, ועברתי. פעם שלישית גלידה. כן, ואז הייתי באותה כיתה עם ראול, מכיוון שהיה מתבקש, ואז באותה שנה קיבלו החלטה שגם בנות לומדות עם בנים בתיכון מקצועי. ואז עברתי לחשמל כמובן, בשנה שלישי, רביעי, חמישי, בשישי. זאת אומרת, זה 6 שנים תיכון, לא 5 שנים תיכון, וסיימתי שמה. יש כל מיני סיפורים שעשינו, אבל נעזוב את זה כתיכוניסטים, מלחמות בין בתי ספר, מקצועיים. אני כבר בשנה השישי, אני כבר הכרתי את אמא. טוב, אז אחרי שחזרנו יחד לילדות שלך בארגנטינה, אנחנו נעבור עכשיו לשנים שבהם התחלת לבנות את החיים שלך, בעצמך, את הקריירה, את המעברים, את ההחלטה לעלות לארץ. כמובן שלא לבד, אמרת, פגשת את סבתא. היא הייתה רק בת 14, אתה בן 17, אז בפרק הבא אנחנו נשמע על דברים מעניינים. אנחנו עכשיו נעביר את המיקרופונים לשירה, ארי וציוני. היי סבא, נרצה לשמוע איך התחלת לעבוד לראשונה מחוץ לעסק של אבא שלך. ספר לנו על המפעל למתכות, ואיך הגעת לשם אחרי ויכוח עם אבא שלך. אוקיי, אני, אחרי הלימודים כמובן, למדתי בתיכון, עבדתי עם ההורים. ההורים היה להם מכונת תפירה, ומכונת לולאות, ומכונת לכפתורים, למדתי הכל, אפילו לגייץ, כמו כל ילד, בן 16, רציתי משכורת יותר גבוהה, ואז אבא אמר, אני לא יכול. אמרתי, מה לא יכול? אתה לא יכול, אני אלך לעבוד במקום אחר. אבא אמר לי, בסדר, חפש מקום. אין בעיות, אמרתי. אז הלכתי למישהו קרוב, 50-100 מטר מהבית, שהוא עשה במתכות, התעסק בתיקים כאלה, יש להם תיק כזה שנסגר, כזה מהכסף, אז חלק המתכתי, זה מה שעשיתי, כי עשיתי לו קיפול, וכל מיני עניינים, ועבדתי אצלו. זאת אומרת, אותם השעות הוא שילם לי יותר, לפי שעה. בסדר. אז מה הסיפור? סיפור, אני מספר מכיוון שזה כתוב בספר של השנות ה-70, אבל אני אספר לכם. אז הגעתי סוף החודש, באתי לבעל הבית ואמרתי לו,
מתי אתה משלם את השעות עבודה? הוא אמר לי, שכחתי להגיד לך. אבא שלך היה פה, והוא אמר לי שהוא זקוק לכסף, ושילמתי לו. הוא אמר לי שיחזיר לך. אני חיכיתי יום, יומיים, 3, המשכתי לעבוד איתו, ואז פניתי לאבא, אמרתי, תשמע אבא, היית אצלו, לקחת את הכסף שלי, ומה קורה? הוא אומר, אל תדאג, אני עוד כמה ימים מחזיר לך. בסדר, חיכיתי. ואז, אחרי כמה זמן הוא בא אליי, עם שרשרת מזהב, שיש לי בבית. שרשרת זהב, עם השם שלי, ומספר התעודת זהות שלי, מאחורה, הוא אומר שלא תשכח, זה המשכורת הראשונה שלך. זה הרווחת לבד, לא עם אבא, בחוץ. ושמרתי את זה. והוא נתן לי כסף גם. לא כל הכסף, נתן לי כסף. אני אספר לך עוד משהו על אבא שלי. בגיל 18, קיבלתי רישיון. כמו כל ילד. עושה רישיון, רוצה לנהוג, לאבא יש אוטו, אז לא היה איך לבקש את האוטו, ואז יום ראשון, עם כל הדודים שלי, לאמא היו עוד 4 אחים, אז הם נפגשו בימי ראשון, ישבו אצלנו בבית, קלפים וכל זה, אמרתי עכשיו זה הרגע. הלכתי לאבא, לא אגיד לי לא. אבא, אתה יכול לתת לי את האוטו? אמרתי, כן, כך. ונתתי את המפתחות. אכלתי אותה. לא אמר לי לא. נתתי את האוטו. באתי לאוטו, עניתי אותו, אין דלק. אז אני, כילד טוב, חוזר לאבא, אמר לו, תודה על האוטו, אבל אין דלק. מה ביקשת? אוטו, קיבלת. אתה רוצה דלק? אתה עובד, נכון? אני אלווה לך כסף, אחר כך תחזיר לי, דלק עליך. וזה לימד אותו. זה בית ספר. זה בית ספר. אוטו יש, בגדים יש, לימודים יש, בילויים, תבות. וזהו. זה הסיפור על המשכורת. איך התחלת את דרכך במשטרה בארגנטינה, ומה היו התפקידים שלך שם? איך התחלתי במשטרה? הייתי שוטר. וואו. אספר לכם ככה. בארגנטינה, בשנים האלה, שאני הייתי בן 19, היה 2 אפשרויות. לעבור הגרלה, והגרלה זה הולכים או לחיל האוויר, או לחיל הים, או לחיל רגלי. עכשיו עושים הגרלה לפי מספר תעודת זהות, את 4 מספרים האחרונים. ואז את 100 הראשונים הם פטורים מלעשות צבא, ואחר כך כל היתר מתחלקים. עכשיו, חיל הים זה 2, חיל האוויר ורגלי זה שנה. וארגנטינה היא גדולה, ואני גרתי בעיר האווירה הגדולה, יכולים לשלוח אותי לאלפי קילומטר, 2,300, ואז אני לא רואה את הבית. אז דיברתי עם אבא, אמרתי, אני יכול להתנדב למשטרה, ולקדם שנה קדימה, ואז אני עושה את זה בעיר האווירה. ואז אבא אמר לי, אין בעיות, אני מכיר איזה מישהו במשטרה, הוא יסדר לך את העניינים. ככה זה היה. ואז התקבלתי, עברתי כל המבחנים, והתקבלתי באיזה תחנה, בבונוס איירס, קרוב לבית, תחנה טובה. למה תחנת משטרה טובה? וכבר היו כמה גברים כשוטר. קודם כל לא היה מגרש כדורגל, אז לא היינו צריכים לעשות שעות נוספות לכדורגל. לא היה פסי רכבת, אז לא היינו צריכים שעות נוספות לשבילה בפסי רכבת. והייתי בתחנה טובה, הכל בגלל הפרוטקציה. והיה לי עוד דבר, הייתי בשעות קבועות, 6-12, לא 4 משמרות, שמתגלגל כל שבוע, בחודש, מכיוון שלמדתי כניסה לאוניברסיטה בחשמל. אז עברו חודשיים, ואני מבסוט,
אבל טירונות, בית ספר לשוטרים, ואז מגיע מפקד התחנה, חדש, ואז קורא לי, גורדו, בני, גורדו זה אני, שמן, מה קורה איתך? אני בסדר. למה אתה קבוע בבוקר ולא עושה משמרות? אמרתי, ביקשתי. זה נכון. ממי ביקשת? מפקד שהיה לפניך. אבל זה לא אני. אוקיי. אצלי אתה עושה 6 כל שבוע. כל שבוע משמרת אחרת, הייתי חייב לעזוב את האוניברסיטה, אין ברירה. מכיוון שלא נותן. אבל כשוטר, יש לי המון חוויות. ספר חוויה אחת? אוקיי. אני עומד לילה, במשמרת 24-6 בבוקר. ברחוב עומד. שם מול הקיר, יורד גשם, טירוף. אז מפעם לפעם עובר את האוטו של התחנה, עם המפקד, מסתכל עליי, אני נותן לו פנקס, הוא חותם, שאני חי ונמצא. כל כמה שעות. ואני נרטב, ופתאום בא שיקור באמצע הרחוב, אבל שיקור. הולך ככה באמצע הרחוב, אמרתי, אללה, אלוהים שלח אותי, את בן אדם. אמרתי לו, אתה עצור. הוא אומר, על מה? אתה שיקור, בוא לתחנה. התחנה הייתה 200 מטר ממני. אז לקחתי אותו ברגל. נרטבתי, לא נורא. אבל הגעתי לתחנה. בתחנה יש קפה, יש חם, זה נעים, והשיקור עומד בכניסה לתחנה, ואומר לי, אני לא נכנס. אמרתי לו, אתה נכנס. הוא אמר לי, אם אני נכנס, אני מחרבן לעצמי. אמרתי, אל תעשה את זה. אמרתי, אני אעשה את זה. והכנסתי אותו, והוא חרבן כל הפרוזדור. מהכניסה, עד הקלבוס. אז העונש שלי זה היה, קודם כל לשטוף כל התחנה. עם זרנוק, ואחרי זה שטפתי אותו עם זרנוק גם. אין מה לעשות, זאת אומרת, יצא לי מחיר כפול. גם נרטבתי, גם שטפתי, וגם שתיתי קפה. הכל היה לי. זה הסיפור על התחנה משטרה. איך זה היה לשרת בתקופה של הפיכות צבאיות ומשטרים חשוכים? וואו. מאז שנולדתי, ב-46, עד שבאנו לארץ, לא עברו כמה שנים שעברנו מהפכות, רבולוציון. המהפכה הראשונה שאני זוכר כילד היה ב-55, אני בן 9. ואז הפילו את הדיקטטורה של פירון, היה קשה. ואני בן 9, אני בבית, עם אמא, ואבא הלך להביא את האח שלי, שהוא חירש אילם, היה בבית ספר מיוחד, רחוק מהבית, אבל לא היה אוטו, והוא הלך ברגל, זה 12 קילומטר, הלך ברגל, להביא אותו. עכשיו, הפחד זה שמישהו גייס את אבא, להביא אותו לכיכר מאי, להילחם, לא ידענו. ואמא שלי הכניס אותי מתחת למיטה שלהם, והיו ידיעות, היה לא נעים. עד שבערב, חושך, אבא שלי חזר עם האח שלי, ברגל. זה אני זוכר, זה כמו היום, זה סיפור, ואחרי זה היו מהפכות, כל הזמן. אפילו המהפכה של לונגניה, אני הייתי שוטר. ואני שמרתי, אמרו לי לשמור על הבית של אחד מהבנות של הגרעין לונגניה. אחד שעושה את המהפכה. שוטר, בית. ואני עמדתי שם כמו אידיוט. לא חשוב. זה לא נעים. מכיוון שזה הצבא נגד הצבא. המשטרה לא מתעסקת בזה. אני זוכר כמו היום, ב4 לפנות בוקר הייתי בבית. ישנתי, ואז היה
ומחוץ לבית היה גראז' שחונים את הרכבים לפי חודש, לפי שעה, והשומר בא ב4 בבוקר, דופק בדלת, ואני קם ואומר, מה קורה? ויקטור, מהפכה, תקום, קוראים לך. אני מדליק את הרדיו, ויש את המוסיקה של הצבא, וכל ההודעות של הרבולוציון. ואז אני אמרתי להורים שלי, אני חייב ללכת. אמא שלי התחילה לפקוד, אתה לא הולך. אני חייב ללכת. אין ברירה. ואבא שלי פותח את הארון, נותן לי זהב, נותן לי כסף, כל מה שהיה בבית, תשמור, תשלם, אל תעשה כלום, רק תשלם. תשמור על עצמך. אני שמתי פה כסף בכל מקום, והלכתי. מה תפקידי במשטרה? במהפכה ההיא. מה היה תפקיד? מעבר לשמור על הבית של הארגניה. לבד. היה רחוב ריבדביה, והיינו 2 שוטרים. היינו צריכים לפטרל. ופה היה בית קולנוע. בית קולנוע של התקופה ההיא, נתנו סרטים מהבוקר עד הערב, 3 סרטים, אחד אחרי השני. ואנחנו על הרחוב, אבל במקום שנפטרל 2, אחד פטרל, אחד ראה סרטים. האוכל זה חינם, והאוכל לשוטרים לא שילמו, שום אוכל, נדה, אלזה, איתי אחלה. והייתי שוטר, הייתי בא לאכול באיזשהו מקום, היא אכלה איתי בחינם. כן, זה לא נורמלי. זה היה. באיזה נקודה הרגשת שצריך לעזוב את ארגנטינה? סיפור טוב. קיבלנו גם סבתא וגם אני חינוך של קהילה יהודית, שהילדים שלנו נולדו, היו בהתחלה בפעוטון וכל זה, אבל מיד שיכולנו להכניס אותו במסגרת של בית ספר יהודי, גנון או פעוטון, אחרי זה גן חובה, כיתה א', ב', ג', זה היה. ואז התחלנו להיות יותר בתוך העניינים. היינו מאוד פעילים עם בתורים, עם הקהילה, עם מפגשים, עד שבשנה 77, הקהילה, מכיוון זה קהילה סגורה של השכונה, לנו היו, אני אומר לנו, סליחה, אני מדבר בגוף ראשון, לנו היו 450 ילד בבית ספר תל אביב, מספר 1. זה לא 1, זה מהגנון, מהפעוטון או גן, עד כיתה ו'. 9 אוטובוסים, כל יום מחלקים את הילדים בשכונה. הילדים היו בוקר, ארוחת צהריים, ערב. זאת אומרת, אחרי הצהריים, עם אוכל בבית ספר. זה מסגרת. והיו בחירות כל מספר שנים, בחרו את הנשיא הקהילה, סגן הנשיא, גזבר, במזכיר הקהילה. אני נבחרתי מזכיר הקהילה. בין 30 וכמה. לא הרבה ניסיון. בניהול קהילה. אבל עברתי זה, ביחד עם כולם. כולנו היינו בני 32, 3, כולנו היינו באותו גיל, עם המון מרץ. ועשינו דברים. אני גאה, אלזה גם. אלזה הייתה שותפה. אני אספר משהו. הבית ספר היה חלק מאיתנו. ובית ספר היה קטן. ואז היינו צריכים לבנות עוד קומה. והיה בכנסת. ובכנסת היו קומה למטה ועוד קומה למעלה לנשים. היה בית כנסת רגילה. ואז עברנו, מכיוון שלא היה מניין, עברנו לרפורמים, ואז סגרנו קומה, בנינו עוד קומה למעלה.
את החשמל, הייתי חשמלאי. עשיתי אני, על חשבון הפרטי. אלזה עזרה לי להעביר את החוטים, עם חוט משיכה, ושבתות, בימי ראשון. הג'וקים היו שם בחוגים, בכל זה. הג'וקים זה ילדים. היינו מאוד פעילים. ואז, מכיוון שהיינו מתוך הקהילה, ידענו מה שקורה עם הנעלמים בארגנטינה. בארגנטינה הייתה החונטה היה מאוד אכזר. הם עצרו והרגו 30,000 אנשים, מתוכם 3,000 יהודים. אומרים ככה, לא ספרתי אותם. אני יכול לקרוא את העיתונות ואני יכול להגיד מה. סבתא אלזה, מכיוון שעצרו את כל אלה שהיה להם בבית ספר, עד שגברה, תנ"ך, הוא כבר היה מהפכן, ואז אלזה זרקה את כל הספרים שהיו לי בבית, כדי שלא יהיה לי אפשרות שיכניס אותי לכלא. זה אחד מהסיבות. וגם לשמור על להיות יהודים במדינת ישראל. למה לשמור שם? אפשר לשמור פה. זה הכל. עכשיו שאני תרצה לשאול אותך שאלה מרחוק. הולה אבואלו, מה הוביל אתכם להחלטה לעלות לארץ? אוקיי, תראו. אני סיפרתי קודם על העניין הזה של מה שקורה בממשלה בארגנטינה, על ההתבוללות בארגנטינה. הדגשנו את זה גם במשפחות שלנו, ולא רצינו זה למשפחה שלנו, למשפחה הקרובה שלנו. זו החלטה מאוד, מאוד קיצוני, מאוד קשה, אבל ישבנו, דיברנו, וקודם כל התחלנו זה שנה או שנה וחצי קודם, לפני שקיבלנו החלטה. לסבתא אלזה, יש לה בת דודה בארץ, יש לה בן דוד שנפטר גם בארץ עם המשפחה בגילנו, ודודה והבל, שהם נפטרו, הם קרובים בקיבוץ החותרים. והיינו, אלזה הייתה בעיקר בקשר איתם עם מכתבים. בובי, הבן דוד, היה בארגנטינה, בא לבקר, ואז היה לה אפשרות להתעניין מה זה קיבוץ, מה קורה. ואז התחלנו להתעניין למה קיבוץ ולא קיבוץ. אבל שתדעו, לא באנו לבד. זו החלטה של עוד זוג ביחד איתנו. להרחיב? אני ארחיב. לאלזה היה בן דוד, ז"ל, בטו, אלברטו, זק, ואשתו בטי, בתיה, שהם הכירו בגלל אלזה. והיינו, הוא לא היה בן דוד שלה, היינו חברים. אני הכרתי אותו, את הבן דוד, שלמדתי בתיכון בשנה שנייה, או שלישית אנגלית, עם מורה פרטי, הוא גם למד, אותה מורה פרטית. ואנחנו באותם השכונות, פחות או יותר, שאני הייתי ילד, בן 10, 12, הסבים שלי מצד אמא, גרו 100 מטר מהקיוס של אמא, של דודה שרה, של אלזה, ושם הלכתי לגנות את הממתקים בימי ראשון. וזה סיפור. הסיפור זה שאלזה ואני יום אחד בספטמבר 79 ישבנו בבית, בסלון, וקיבלנו החלטה. אנחנו הולכים לארץ, עולים. אבל מה? עם בטו ובטי היה לנו איזשהו הסכם. אנחנו מקבלים החלטה כזו, צריכים להודיע להם. אוקיי? אז הרמתי טלפון, או אלזה או אני, לבטו ובטי,
בחדשות. ואמרנו, קיבלנו החלטה, אנחנו עולים לארץ. רגע, מה זה? אז התחלנו לדבר בטלפון, בוא תיקח אותי. לא היה לו אוטו, לי היה אוטו. כמו פוז'ו 403, משהו כזה, סיימתי תלה, הלכתי להביא אותו, ישבנו בבית בסלון, עד 6 בבוקר. קיבלנו החלטה, שתי הזוגות. בבוקר לקחתי אותו הביתה, הוא חילק את הילדים בבתי ילדים, בבית ספר, גם אנחנו, לקחנו את האוטו, חנינו בתחנת מטרו, לקחנו את המטרו, לסוכנות, פתחנו תיק לעלייה. וואו. למחרת. וזהו, זה אז הסיפור ביתו בביתי בקיבוץ נווה אור, אפשר להרחיב אחר כך. כן. באנו ביחד, באותו מטוס. אנחנו היינו משפחה עם 3 ילדים, ביתי בביתי, היו משפחה עם 3.5 ילדים. הריון. הייתה הריון. מה זאת אומרת וחצי? הריון. הייתה בהיריון, היה נוסע סמוי, הוא לא שילם כרטיס אפילו. קוראים לו דני, והוא נולד ב8 לדצמבר 1980. ויקטור, כן. מרתק לשמוע את כל הסיפורים, על האומץ, על המעבר, על הקהילה שעזבתם. ועכשיו אנחנו נעביר את המיקרופון למעיין, שחר וניצן. כיף. שימשיכו לפרק הבא על הבית והמשפחה. היי סבא, ספר לנו איך הכרת את סבתא אלזה. זה נהדר. זה נהדר. בוא נתחיל בזה, שאני לא זוכר בדיוק מי מאיתנו, אבל אני הלכתי עם בן דוד של אלזה לבית קולנוע, בשכונה שהיא גרה, זה קרוב. בן דוד של אלזה שהוא חבר שלי. ואלזה יצא מהבית קולנוע עם בן דוד אחר, ביתו אני חושב, ואז נפגשנו במדרגות, היו מדרגות בחוץ, שלום שלום, נעים מאוד, הם בני דודים, 3, אני, ושם היה היכרות, פעם ראשונה ראיתי סבתא. אוקיי. עכשיו היה נהוג שאנחנו החבר'ה, היינו בני 17, מתארגנים כל יום שבת, בערב ריקודים, כל פעם בבית אחר, ואז היינו מבקשים מההורים ללכת לקולנוע, להשאיר את הבית בשבילנו, לריקודים, היה קיבוץ קל וכל אחד דק, אז אני בא מתארגן, או טלפונים וזה, ואז אני בא לבן דוד שלה, מרקוס נטליו לובלין, צ'יצ'ה, שהוא חבר שלי, גר 100 מטר, איפה שסבתא שלה הייתה גרה, איפה שדודים שלו היו, משפחת לובלין, והבנות דודות, ואני בא לצ'יצ'ה, אמר לו, צ'יצ'י, אין בנות, מה זה אין בנות? אנחנו עושים ריקודים, חסר בנות, תגיד לבת דודה שלך שתבוא, לא, אומר לי, לא, הדוד שלי, ליאו, הורג אותי, בת 14, לא אכפת לי, אין בנות, אז אני נבטל. לא, אני מביא אותה. וזהו, הביא אותה. היא העדיפה מישהו אחר. אבל אני נזהרתי את זה. איך עכשיו? אז שם הכרתי לעומק את סבתא. לך לגרת על ההיריון, על ההיריון עם אמא. קודם כל, זה הפתעה מוחלט. אני חושב שהיינו בחול, לא? סבתא תמיד עבדה. היא או עבדה במרכז העיר, או עבדה עם סבא ליאו, אבא שלה. אבל תמיד עבדה. חוץ מבתקופה של הילדים היו עד גיל 1.5, היו בבית, אז היא הייתה איתם. אחרי שהם התחילו כבר את הגנים, התחילה לעבוד עוד פעם. בשליטה בהיריון של ורו, אתם יודעים מה זה מטרו, נכון? המדרגות. כן. היא נפלה מלמטה, עד למטה, התגלגלה. בהיריון, בחודש 7, נכון? אוי, לא. עד בסדר, לא קרה לה כלום. היא יצאה בסדר גמור. בסדר.
זה אני זוכר, שהיא סיפרה לי. זהו, זה מה שיספר. מה עוד? מה זה משפחה בשבילכם, ואיך הצלחתם לשמור על קשר כל כך חזק בין כולם? משפחה, זה מונח. זה כמו עץ. יש לו שורשים, וגודל, ויש את הנוף, יש את הפרי, ויש את הפריחה. ככה אני רואה את המשפחה, שלנו לפחות. וכל אחד, כל ענף, הוא חלק במשפחה. כל אחד במקום אחר, מקבל אחר, גם מהשמש, גם מהגשם, גם מהחיים. כל אחד הוא מתפתח, גודל בצורה אחרת, לדעתי, אבל הם באותו בסיס. הבסיס זה השורשים. ככה אני רואה את הגברים. זכיתי. לא, יצא עץ טוב. זכינו. תראו, שהייתי ילד לסבא אברהם דביץ', אבא של אמא, היו לו 10 נכדים. אני הייתי מספר 2. הבכור תמיד רבי עם אבא שלו, ולא היה. הייתי כיכול הבוגר, זהו. כולם היו מתחתיי. ושאני הייתי בן 11, 12, גם הייתי הנציג של כולם. מה שסבא אמר, אני עשיתי. וכולם, כל הג'וקים, ככה אני קראתי לו. עשו מה שאני אמרתי, ומה שסבא ביקש. ואני חושב שזה הבסיס שלי למשפחה. אנחנו כמשפחה, האחים של אמא, אחיות, אחים, כל יום ראשון, אני זוכר, היו יושבים בשעה אחרי הצהריים, יום ראשון, והיו אוכלים ארוחת ערב ביחד. והיינו הולכים ברגל, לחנות שמוכר אוכל יהודי, ואז הם קנו, אני זוכר כמו היום, דג מלוח, פסטרום, ליקח, לחם גולדשטיין נקרא אז, זה כמו לחם אחיד, ובחמה, וכל הדברים שעשו במקום, ואכלנו ביחד. אבל מה? מכיוון שהיינו, לכל דוד היו 2 ילדים, וטבת או בן זוג, חילקו איזה בלי הסבים, ל5. חוץ מרפאל, שהיה רק ילדה אחד, אני, מכיוון שפליפי אף פעם לא היה, תמיד ברח, אז את האוכל, תמיד חילקו בין כולן את ההוצאות. לי היה מאוד, היה דרך, מחלקים בין כולם, מתווכחים ביחד, על כדורגל. וואו, הכדורגל היה נקודה, כל אחד היה מועדון אחר, שיהיה ברור. אבא שלי ואני לא באותו מועדון, גם אלזה לא באותו מועדון. בוקה או רימל. נכון, כן. והיה ויכוח, עם הדודים גם. אבל זה ויכוח, לא סתם, ביטוח חזק. זהו, אני חושב שמשם קיבלתי את מה זה משפחה. להתווכח, לדבר. לא להסכים, כן להסכים, אבל בסדר. ממשיכים הלאה. עכשיו, יונתן ירצה לשאול אותך שאלה מרחוק. אוקיי. מאיטליה. אז כמו שכולנו יודעים ואוהבים, האוכל הארגנטינאי הוא חלק מהשגרה והזהות של הבית שלנו. איך אתם שומרים על המסורת הזו? תראה, זה בגנים. זה בגנים. קודם כל, שהגענו לארץ, למדינת ישראל, אתה יודע, אתה בא עם תם,
טעם בפה. קודם כל דולצה דה לצ'ה. הגענו לארץ, אין דולצה דה לצ'ה. היום יש בכל חנות, יש צורה אחרת, אפשר להביא מחוץ לארץ. היום אין בעיות, אבל לפני 45 שנה, היינו צריכים לעשות את זה לבד. והיו המון אנשים שעשו, סבתא עשה. אתם יודעים שדולצה דה לצ'ה, כדי לייצר אותו בבית, צריכים לערבב כל הזמן. כן, כדי לא שהוא- ישראל. אז מה עושים כדי לא להיות כל הזמן עם הערכה? שמים גולות בפנים, גולו מזכוכית, ואז הגולות קופצות, זה כאילו זה פלטה. כן, מערבב תוך. נכון. ויצא לה די טוב לסבתא. והאוכל ארגנטינאי, מה לעשות, אמפנדס זה אמפנדס. יש פלן זה פלן, פלן אפשר לעשות בכל מיני שיטות, תמיד אכלנו פלן. יש פלן עשוי בבית עם המון ביצים, טונות של ביצים וחלב. ווייניל, אני יכול לתת מתכון, רוצים. וזהו, זה האוכל של הבית. תודה ששיתפת אותנו ברגעים הכי אישיים ומרגשים. נעביר עכשיו את המיקרופונים לביבי, אמי וורוניקה, שהמשיכו לחלק הבא. אוקיי, שאלה מעניינת. אם היית יכול לחזור בזמן, לאיזה זמן היית חוזר? תראי, אני, מכיוון שאני מאוד, לא עם פרפקציוניסט או דייקן, אני אוהב את הגברים שמחליטים, אני לא הייתי משנה כלום. ואומר את זה בביטחון מלא. אפילו לחזור לרגע, לא לחזור לתמיד. לחזור לרגע שהיה מיוחד בעיניך. רגע שהיית רוצה שוב לחוות אותו. תראי, היה רגע בעיר אחבש, עם אמא שלכם. היה איתה על סקי, על זוק הסקי, מאחורה תהום, אבל תהום. אני לא יודע, אני ראיתי תהום ענק. כמעט הלכה שם. לא הייתי רוצה שזה יקרה, ולא קרה, אבל היה לי פחד. זה הרגע שאני לא יכול לשכוח. באמת, אני זוכרת את זה. לא יודע איך עמדנו שם. לתמונה. אבל תמונה שאני מצלם אותה, זה לא צלם. זה לא משהו מקצועי. עמדנו שם יש סקי, לא יודע. זה רגע שלא הייתי רוצה שיקרה. מאוד מפחיד. זהו, לא... יש משהו שהיית משנה? אני לפעמים שואל לעצמי, למה לא למדתי באוניברסיטה? אני יכולתי. אבל זה עניין של שיקולים. שאתה בן 23, ואתה, יש לך חברה 6 שנים, לא יום אחד, ואתה רוצה להקים משפחה. 23. להיום זה ילד, אבל אז לא. אז רצית להקים משפחה, זה הכל. אז אתה מוותר. אתה אומר, אני אקים משפחה, ואני לא אלמד באוניברסיטה, זה הכל. התחלתי, עשיתי, אבל אני צריך כסף. כסף זה עבודה, לעבוד. וזה, קיבלתי החלטה לעבוד. ולא, זה תקופה אחרת לגמרי. אולי אם לא הייתי אז עם חברה, הייתי ממשיך. אבל כבר הייתי עם חברה. המון שנים. נכון. טוב, עכשיו ליהי, תרצה לשאול אותך שאלה מרחוק. אוקיי. מהצבא. מהטירונות, יאללה. היי סבא, האם יש אדם שהשפיע עליך במיוחד לאורך כל השנים האלה? היו המון חברים. והחברה הכי טובה שלי זה תימה שלכם, אבל היה חבר.
החבר טוב שלי זה סבא שלי, אבא של אמא. איך קראו לו? אברהם דביץ'. זה עצוב, אבל מה לעשות? הייתי חבר טוב שלו, בגלל זה אני עושה יין. בזכותו. בזכותו, הוא לימד אותי כילד לדרוך, ליהנות מהטבע, מכיוון שהיה לו לול, והיה לו תאנה, והיה לו גן ירק, וכל יום ראשון הייתי אני שעזרתי לו משהו אדיר. הזכות שלי זה שהוא נפטר ב-17 באוקטובר 1966, הייתי בן 20. צעיר? מה? כמה הוא היה? 66. צעיר. והייתי איתו. הוא קראו לי, ובאתי, הגעתי לבית חולים, בבית חולים דורן. בחוץ היו הדודים, חוץ מרפאל, שהוא הבכור, אבל אין לו אוטו, הוא עבד רחוק, טלפנו שהוא יבוא, ואז אני החלפתי לו המילים האחרונות של החיים, והוא אמר לי מה להגיד לרפאל, קשה לי. וזהו. זה החבר. איזו עצה אתה רוצה לתת לנכדים שממשיכים אותן? וואו. להאמין במה שהם עושים, ובמה שהם מאמינים. ואם הם מאמינים במשהו, שזה ישר, להיות עקשנים, ולהמשיך עד שיקבלו מה שהם חושבים שהם צריכים לקבל. אני מדבר על דרך החיים, אני מדבר על הלימודים, אני מדבר על הכבוד, צריכים לתת ולקבל. זה להאמין בעצמם ולהיות נחושים. נכון. קודם כל להאמין. הם יכולים הכל. אין דבר שהם לא יכולים. אין, לא קיים. רק הכל תלוי בהם. והשקעה. כן. שום דבר לא בא לבד. טוב, שאלה הבאה. איזה תכונה שלך אתה הכי גאה בה? ואיזה מהתכונות שאתה תבחר תכף, היית רוצה שניקח איתנו הלאה? אני חושב שאני מאוד מכבד בגדול את כל הדרך של כל אחד מכם בוחר לעשות, משתדל מאוד לא להתערב. אתם בוחרים בשיעור, אני תמיד תומך. מכיוון שזה הדרך הנכונה. יש הורים שנכנסים מתחת לאור של הילדים שלהם, גם של הנכדים, וזה אסור לך. צריכים אולי להגיד, אני חושב אחרת, אבל לא להיות קרזיה, לא... לחשוב אחרת מותר לכל אחד. אני גאה מזה, ממש גאה. מה היית רוצה שניקח איתנו? היית רוצה... לכבד את אחד השני בדרך, וזהו, אין לי עוד דבר מה להגיד. אתם אנשים... אני גאה מדבר אחד. אני סיפיתי גם, הפרי לא נופל רחוק מהעץ. הפרי זה אנחנו. מה לעשות? אני גאה מזה. זה נורמלי. זה הכי... אתם השלמתם את החלומות שלנו. למדתם, הקמתם משפחות. אמא ואני לא עשינו אוניברסיטה, והיינו יכולים, לא שלא. אז קודם כל לומר, שלהקשיב לסיפורים שלך תמיד, לא רק היום, זה מתנה.
אתה ממש ככה נהנה, ואנחנו זוכים להעמיק את ההיכרות, תמיד יש סיפורים חדשים, גם היום שמענו סיפורים חדשים, זה מרגש כל פעם מחדש. תמיד יש אותך. אז כל סיפור כזה מחזיר אותנו לשורשים, לערכים, להבנה כמה הלב שלך גדול. ואנחנו רוצים להודות לך ולאמא שישבה איתנו בהתחלה, תמיד. תודה שלא הפסקתם לספר, לחנך ולחבק, גם עם מילים וגם בשתיקה. תמיד הייתם שם. זהו, אין מה להגיד, אוהב אתכם. אנחנו מאוד מאוד שמחים על השיחה הזאת, וכל הדברים ששמענו, חלק אנחנו מכירים היטב, וזה כיף לשמוע את זה שוב, חלק חדשים, חשוב לשבת כאן ולשמוע, וככה אנחנו שומרים את הסיפורים האלה. וואו. קדימה. וואו. לדורות הבאים. ואוהבים אותך ואתכם מאוד מאוד. תודה.